שלום לכולם, הגעתם לפיפה וידס איתי. לי יש 2200 פיפה פוינטס, ועכשיו יצא הטוטס הראשון, אז אני הולך לנסות את מזלי בחבילות. אז בואו נתחיל. מקווה שיצא לי משהו טוב. ורמלין. לא משהו. נשים אותו בטרייד פייל. אוקיי. זה חבילה לא משהו בכלל. אולי נמצא גם טים אוף דה וויק וגם וגם טים אוף דה סיזן באותה חבילה, אפילו שאני לא מאמין שזה יקרה, אבל בואו נחכה ונראה. יעקב, טים אוף דה סיזן יעקב, פאק איט, פאק איט, טים אוף דה סיזן יעקב, פאק, פאק מי, וגם מולל, וגם מולל. וואו, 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 פשוט וואו, איזה פק, איזה פאקינג פק, וואו, וואו. אתם רואים את זה עכשיו, חבר'ה? וואו, אני בהיי, חבר'ה. הו-הו, טים אוף דה סיזן, מתועד. פלטה. יעקב ב-41212, חבר'ה, וזה כמה, זו הייתה החבילה השנייה שלנו. כרגע אני אקח רק שחקנים ששווים מעל 5,000, כאילו אתם יודעים, שחקנים נורמליים. וואו, יעקב, טים אוף דה סיזן, כמה הוא שווה לפי דעתכם? הוא מעל ה-50? מעל ה-100? ורגס, הוא טים אוף דה סיזן? לא חשבתי שהוא, הוא ממש טוב, אבל טוב, ניקח אותו. Team of the season, חבר'ה. Team of the season. אתם על FIFA Vids ED, וכן, תעשו סאב בלייק ולקדם את הערוץ. נעשה לכם הרבה פקופינים. נפתח גם חבילת סילבר, יש את דולופאו, ואני ממש רוצה, ממש רוצה לקבל אותו בפק. אז נשאיר קצת לסוף. אני רואה יעקב, ולא הבנתי שהוא בכלל Team of the Season. וואו, טוב. ספולי. לא, לא שחקן ששווה הרבה. אפשר לעשות קוויקסל על הכל. כן. סבבה. בואו ננסה את מזלנו בחבילת סילבר. אני ממש רוצה לקבל את חווי מרטינז. ממש אבל. אם אני אקבל את חווי מרטינז, זה מטורף. אוקיי? הוא לא בטים אוף דה סיזן. האמת שכל פעם שאני פותח חבילות סילבר, בקושי יוצא לי ררים. חבילה אחת, זה סתם כדי שיהיה מזל. אוקיי, בוא נראה מה יוצא. ג'ונס, ג'ונס ממנצ'סטר יונייטד. בוא נראה אם זה משהו ששווה. או, זה דווקא די טוב, אז נשאיר את זה. כן, אנחנו כבר, יש לנו אלף פיפה קוינס נשאר. 1075 מדויק. יאללה, תן לי טים אוף דה סיזן, תן לי את הטים אוף דה סיזן השני שלי. גורדוזו, לא, הוא לא טים אוף דה סיזן. כן, למה זה לא יצא לי לפני איזה שבועיים שהיה לו MOTM? וואי, אני רוצה איזה שחקן טים אוף דה וויק או יעקב. סבבה, אחלה טים אוף דה סיזן שבעולם. יאללה, האמת שהשנה יש לי ממש מזל בחבילות, יצא לי המון המון שחקנים טובים. המון, אבל זה לא מופתע כל כך. סתם, אני מופתע.
אוקיי, בואו נראה אם זה 352. לא. אפשר לעשות לזה קוויקסל. האמת שבהתחלה שעשיתי את הפקופינים לא ציפיתי לכלום, להגיד לכם את האמת. ממש לא ציפיתי לכלום. ויש לנו גם אחרי זה בקוינס לפתוח, אז... לא, קוויקסל. כן. עוד פק חבר'ה, עוד פק. נגרדו, הוא טים אוף דה... לא, לא. הוא באמת היה מאפן, אבל... אני לא מאשים אותם שהם לא שמו אותו. יאללה חבר'ה, עוד קצת, יש לנו עוד ממש לא הרבה פקים, עוד שתי פקים בפיפה פוינטס. שלוש בעצם. שלוש פקים בפיפה פוינטס, אפילו ארבע. דוש. כלום. קוויקסל. אוקיי, חבר'ה, שתי פקים אחרונים, בוא נקווה למשהו טוב, בפיפה פוינטס כמובן, סביולה, הוא דווקא היה ממש טוב, אני לא מבין איך לא שמו לו כאילו Team of the Season, אפילו שאם הוא היה זה ב-Team of the Season לא הייתי מקבל אותו, מן הסתם. יאללה, חבילה אחרונה בפיפה פוינטס, תן לי Team of the Season, תן לי את מסי, תן לי רונלדו, תן לי כל אחד. אפילו לא Team of the Season, כמו מסי ורונלדו, אבל... כל אחד שהוא טוב. גומס! גומס! השוער גומס! קסטיליו! אולי הוא שווה משהו? אוקיי, הגענו לחבילות ב... קוינס. אוקיי. יאללה, חבר'ה. בואו נקווה שיצא לי משהו טוב. ריאס 81. אוקיי, בואו נראה מה זה. גול נפש, אוקיי. חבילה אחרונה חבר'ה. לא, או, יש לנו עוד שתי חבילות. רייר גולד פלייר. תיאגו סילבה! פאקינג תיאגו סילבה! פאק! מה זה? מה זה? מה הולך פה? מה פאקינג הולך פה? אוף, יאללה, תן לי את רונלדו ובוא נגמור סיפור. טיוטה. הוא לא Team of the Season. בוא נראה. אפשר לעשות עליו, לא, אפשר לעשות קוויקסל. טוב חבר'ה, זה היה הפק אופנינג שלי. וואו, פשוט וואו, אחלה פק אופנינג שבעולם. קיבלנו שתי שחקנים ששווים מעל, אני מעריך 200 אלף שניהם. רגע, אוי ובוי, סליחה. אוקיי, סליחה, יש קצת תקיעות ב-EA סרבר, למה הוא בטח מוצף עכשיו. פרסט אונר 4222 וגם יעקב Team of the Season. תודה רבה לכם, אני הייתי אומרי, תעשו לייק וסאבסקרייב.